אוקיי, אז שלום בעצם, והיום אנחנו באנבוקסינג ראשון. אז בעצם בדיוק קיבלתי פירמיד חדש של חברה שנדשו. בוא נפתח את זה. הדברים האלה ארוזים כל כך חזק. מי שרוצה בעצם גם לקנות כזה, הקישור יהיה בדסקריפשן. נראה שקצת קיוצ'צ'ו וזה את הצורה בקופסה, כמו שאתם בעצם רואים. וואו, ממש קיוצ'צ'ו את הצורה. בואו נקווה שזה עדיין שלם. טוב, זה נראה בעצם במצב מצוין. זה נוטף משמן, נכון, למה שזה לא יהיה. מה יש פה? יש פה הוראות איך להרכיב את זה אם זה נשבר. אוקיי, ונגיד את זה. סבבה. כמו שאמרתי, בתכל'ס זה... אוי, פשוט נוטף לגמרי, זה ממש דביק. טוב, יאללה, נגלגל את זה, נעשה כמה כתיבות. האמת שהזמנתי לעוד כמה דברים, והם יגיעו בעצם גם בעוד כמה ימים. כן, הם יגיעו בעצם בעוד כמה ימים. אז גם עליהם אני אעשה כמו אנבוקסינג. בתכל'ס אחלה פירמיד, הוא עובד לא רע, מסתובב לא רע. הדבר שהכי מפריע לי זה שהוא ממש רטוב. אני מקווה שהוא בעצם יבש. כן, נראה אחלה. אוקיי, אז בעצם אחרי ששיחקתי עם זה כמה פעמים, בתכל'ס ממש אהבתי אותו. אחלה פירמיד, ממש ממליץ. בתכל'ס זה גם די זול. עוד פעם, מי שרוצה, קישור בדסקריפשן, ויאללה ביי.